ברוכים הבאים לבית ספר רעות על שם גולדה מאיר בנהריה. קשת התלמידים בבית ספרנו היא רחבה ומגוונת. בבית ספרנו מתחנכים 730 תלמידים מכיתות א' עד ו' הלומדים ב-25 כיתות אם. מתוכם שתי כיתות של חינוך מיוחד. הקשת כוללת תלמידים מחוננים ומצטיינים, תלמידים מאתגרים מבחינה לימודית, התנהגותית ורגשית, תלמידים הזכאים לשירותי החינוך המיוחד עם כל סוגי המוגבלויות, לקויי למידה והפרעות קשב, הפרעות התנהגותיות, מוגבלות שכלית והתפתחותית, כבדי שמיעה וחרשים לקויי ראייה, בעלי מוגבלויות פיזית, עולים חדשים, עולים ותיקים שהגיעו אלינו מארצות הברית, ממקסיקו, רוסיה, לבנון, ערב הסעודית ועוד. קשת של דתות ותרבויות, יהודים, נוצרים ומוסלמים, דתיים וחילונים, הלומדים תחת קורת גג אחת. נראה שהמשימה מאתגרת ביותר, לנהל בית ספר עם שונות כל כך גדולה. אך גם מסע של 1,000 מיל מתחיל בצעד אחד. אז התחלנו בבית החינוך שלנו, בצעד הראשון, והוא לשאול את השאלות כמו איך שומרים על אחדות, ויחד עם זאת, על הייחודיות של כל אחד ואחת מ-300 תלמידים. איך נותנים מענה מיטבי לשונות התלמידים בכיתה? איך מגיעים לכל ילד וילדה? איך מצליחים לגרום לתלמידים לממש את עצמם ולהגשים את החלומות שלהם, בלי שאף ילד לא ירגיש שהוא שקוף? איך מכילים? בבית ספרנו לומדים תלמידים עם יכולות מגוונות וצרכים שונים, ועלינו לשאוף ולהעניק לכולם מענה, מתוך יחס אישי וטיפוח תחושת מסוגלות וגיוון בדרכי ההוראה. רק אלה הם שישפרו את הסיכוי של כל תלמיד בכלל ומתקשה בפרט לממש את הפוטנציאל הגלום ולהגיע להישגים מתוך תחושת הצלחה. חדר סנוזלן הוא חדר רב חושי, או כפי שהילדים מכנים אותו כחדר קסם. חדר קסם כשמו כן הוא, יש בו קסם שבו הילד יכול לצאת מהכיתה ולהתעברר כאן באווירה מאוד נינוחה ושלווה ורגועה. הגענו לפינת החי שלנו בבית הספר. כאן התלמידים נכנסים ולומדים בשיעורים שנקראים חיות וחיוכים, הם מטפלים בחיות, ויש כאן ערך מוסף, כי בתוכנית האישית שבנינו לכל תלמיד ותלמידה, ראינו מי מהילדים זקוק להיכנס לפינת החי ולקבל את המענה לצרכים שלו. השאיפה שלנו היא לשפר ולחדש כל העת, כדי שתלמידינו יוכלו להתפתח ברמה האישית, החברתית והלימודית. אין לי ספק שאנו עומדים בפתחו של מקום שממנו נמשיך לצמוח ולגדול.